הכרטיסים האחרונים מאותרים 5 שקלים. הכרטיסים האחרונים, מה שקורה בהם, 5 שקלים. כל מי שרצה את הזהיבי, אנחנו לוקחים אותו, נגמר יש לנו כבר איזה, נתראות. קרטון אחרון, 3 ו-10 רצונים. אני הולך לבית. איך לבית? תביא, אני לוקח את זה. זהו, אני לוקח גם אותו. שקל בן אמור! פקח מגיע, לא. אחרי זה תשלום. אה? הדפים שרצה שנשמור את הרבה זהיתי. שמענו לך שאתה רוצה להתאר. ידידי היקר, מקפל. תן לי רק סיים. אני רוצה לסגור. תגיע עכשיו. שמעת לי את זה שאתה עסקה, שמעת לך. יש לך את זה? כן, נראה לי תעצור תעשו אותה. תראה. ייקח לי זמן, פויסט. אני לא מכין עוד. כן, אבל אני חייב כבר לכמה אנשים. זה משלוש, אף פעם לא ניסיתי. מה זה ששלוש חלקים דיברו? שלוש, בן אדם רוצה את זה רזה. אין לך קוויזי כך מוכנים תגיד. אין לי. אתה עושה לי משלוש? הנה, אני מסיים. אוקיי. כמה עולה קוויזי כך? אני לא מכינו. טוב, אני נאלצתי לקנות כאלה לוטרים, חיפשתי טרי. אה? חיפשתי טרי, אבל לא היה. מה לעשות? כמה אתה מוכר לכל אחד? לא הכנתי עדיין לעצמי. אף פעם לא הכנתי של שלוש. 10 שקל בנורות, אנחנו סוגרים! עשיתי לך אותו פה ארוך, שיהיה יפה. צריך רק לקפל את השולחן ו... 5 שקל! 5 שקל! 5 שקל! 5 שקל!
כאן לגופן למקום הזה? ארון! כמה זה יוצא ליום? 100 שקל. זה בהזמנה מראש או שאתה פקח את המשלחת? מה קורה? מה קורה? אם אפשר, אני צריך משהו עד החג. אומר, אתה הביתה, הביתה. הוא יביא לך הביתה. איך אני אביא לבית? הוא פשוט דחף אותך, הוא אמר לי, הוא צריך לעשות 3. אמרתי לו, עכשיו אני מביא. איך עד לפניי עם 3? פתאום הוא לא גמר, הוא צריך, נכנס עוד 3 של גרילוס. אז אמרתי לו, כנראה כל פעם אתה דוחף עוד פעם מישהו אחר עם 3. תוך עוד? לא, לא, מספיק. איפה מצאת לך שקל את זה? 7 שקל. זה למי? לך? כן. אחד מספיק לי. תבקש ממנו שעשר לך מ3, לא מ4. מ4 זה גדול, זה נשאר בתור. אורי, הקיישי קלאפ. אבל 3...